אוקיי, אהלן חברים, אני אורי, וזה הסרטון הראשון בערוץ היוטיוב שלי, אז היי. טוב, אם אני הולך לעשות צילום על כל המשחקים האלה שיש לי כאן, ואפילו על הכל פשוט. כי אני אוהב לעשות סרטונים, אני מתחיל עכשיו, ואני מקווה שתאהבו את הסרטונים שלי, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז אני החלטתי לשחק איתכם הפעם בזה. אני התחלתי לפני יומיים, אני לא כזה טוב בזה, אז אל תשפטו אותי. אבל אני הסיס שלי שם זה 615, ואל תגידו חובש, אני לא חובש. פשוט פעם שיחקתי במשחק הזה, אז אני כבר מכיר אותו, ואני יודע לשחק בו, בגלל זה הסיס שלי גבוה. עכשיו עשיתי את ההרגש, השגתי את החיות האלה, כי אני יודע למה אני עושה הרבה פרסומות, זה טוב, תעשו הרבה. ככה תשיגו. אם אתם אומרים, יש לי 8 יהלומים, אני לא צריך לקנות כי יש לי מספיק. אני מחכה רק, אני צריך אבל 10 כדי לחדש את ההרגש, אם אתם רואים. צריך 10. אני יכול לחכות טיפה שזה 8, אני מעדיף לחדש אותו. עכשיו. לא, אני לא אעשה עכשיו, כי אני באמצע סרטון, אני לא אעשה את זה עכשיו. אז בקיצר, אתם רואים, יש לי כאן צב ים, דג, אני אראה לכם את זה לפי מהמערכות. אוי, סליחה. אוקיי, כאן יש לי את הדג הזה. אני לא כל כך משתמש בו, זה הדג ההתחלתי ואני לא כל כך משתמש בו. אני לפעמים משתמש בו רק כשיש לו משימות כדי להרוויח יהלומים. מזה השגתי גם את היהלומים שלי עכשיו. יש לי את הדג הזה. אני דווקא אוהב אותו, הוא סבבה. למרות ממש, הזנב שלו טיפה מסך את הדעת שלי, אז אני לא מגיע איתו להרבה נקודות. למה אני תמיד רוצה לדעת מה יקרה אם כוכב פשוט יעבור על הזנב שלו. אוקיי, הצב ים, אני גם לא משתמש בו. עכשיו, בו אני לא יודע, אני גם לא משתמש, אני לא כל כך אוהב דגים, אבל בו אני ממש משתמש, כי אני אוהב אותו, לא, אני אוהב את העיצוב הזה. מה שכן, אני גם מגיע איתו להרבה נקודות. אני עכשיו אעשה איתו דוקו, ומה שכן, אני אוהב שאני יוצא מההרגש. לא יודע למה, אבל אני פשוט אוהב את זה. הנה, אם אתם רואים בצד השיט שלי, זה 615. נראה לי שאמרתי יותר. אוקיי, אז אם אמרתי יותר אני מצטער, אבל זה השיא שלי. פעם אחת במשחק הקודם, שיחקתי בו הרבה, והגעתי לשיא שלי ל-1000. זה לא בטלפון הזה, זה בטלפון ישן. הוא נשבר לי, וגם היה לי שם עוד הרבה שיאים של המשחקים שיש לי כאן עכשיו. ואני מתכוון שיהיה לי את הטלפון החדש, שאני אעלה גם סרטונים לערוץ שלי. אז עכשיו אנחנו מתחילים עם זה. אוקיי, יש לי התחלה לא רעה דווקא. מה שכן, אני שונא את הכוכב הזה, זה סיכוי שאני אמות בו מהר, אז אני מצטער, אני אעשה אותו משחק רק שלא לכוכב הזה. אוקיי, הצלחתי לעבור אותו. זה הכוכב ההתחלתי שמקבלים כולם. וואי, הופה, כמעט, ראיתם? צריך להיזהר פה. זה לא כזה קשה, כי הם די איטיים, אבל סבבה, אבל זה לאט לאט עולה במהירות בגבור לנקודות שלכם. אז אתם צריכים לשים לב, סליחה שהפסדתי מהר. זה לא כזה. טוב. אני אעשה לכם סרטון של פתיחת הרגש, אני אחסוך הרבה בשבילכם, אז אני אעשה את זה, אחסוך 600 כדי לפתוח 3, ונראה איזה חיות אני אשיג, אבל אני אפתח את זה שההרגש שלי יהיה מלא. אז בואו נראה. אני אנסה לחסוך עכשיו ל-600, אני לא עושה סרטונים כי אני לא רוצה לעכב אתכם. זה משחק, צריך לשים לב, צריך מאוד לשים לב, ואני מפסיד מהר כי אני מדבר איתכם. ולא, אני לא אוהב שאני לא מדבר מרוב ריכוז. אני רואה יוטיוברים עושים את זה, אני לא אוהב. אני מעדיף לדבר איתכם. זה אפילו אולי טיפה עוזר לי. מגין, אסור לי להפסיד אותו. יש. טוב, זה אומר שיהיה לי עכשיו יותר נקודות מהמשחק הקודם בטוח. הופה, לברוח, ישיג את זה, קבל את זה, אוקיי. אבל באמת צריך להיזהר כאן, כי כל שנייה זה יכול לשנות לכם עולם בלי התראה מוקדמת. זה כאילו כן עושה לכם התראה, אבל זה משנה לך, אבל לפני השינוי זה כאילו, אין לכם כוכבים ואין לכם כלום נראה לי. הנה, עכשיו זה כאילו התראה של שינוי כוכב, או שונא את הכוכב הזה. אז אני מנסה רגע לנצח בו. וואי, ראיתם? אני לא טוב בו. אבל מה שכן, אני כן יכול לקבל יותר נקודות. נראה לי שקיבלתי 214, 244, אני לא זוכר. אוקיי, דווקא.
זה עולם היהלומים. אני כבר השגתי תמונות של כל העולמות שלי, אני תכף אראה לכם איזה עולמות הייתי, כאן אני לא יכול להראות לכם את כולם, כי כאילו, יש סיכוי שאני אראה לכם, אבל רוב הסיכויים שלא. למשל את זה כבר ראיתי אלפי פעמים. הכוכב אבל שאני הכי אוהב זה כוכב כדורי השמש הנופלים. לא יודע למה. זה כן טיפה מציק, אבל אני דווקא סבבה. אוקיי, כנראה ששברתי את השיא שלי, כי אני תכף מגיע ל-300. כאילו לא שברתי את השיא, שברתי את השיא שלי שצילמתי. הופה, יש, הופה. הנה, אתם רואים אני טוב בו, אני מתחמק מהכל. מה שכן, אתם מפסידים כאן הרבה כוכבים. אוקיי, הגעתי ל-300, אני אנסה לשבור את השיא שלי בסרטון הזה, רק כדי להראות לכם איך אני משחק. הופה, איזה מזל. זה היה ממש צמוד, מי שראה, מי שלא ראה. אני גם, יש לי, טוב, אוקיי, אני כבר שברתי את השיא שלי, טוב. אני נמשיך בסרטון הבא, אני אעלה תכף סרטון, כי אני רוצה רק להראות לכם טיפה מכל משחק. 6 דקות לדעתי זה מספיק. רגע, דקה. איפה זה? לא, זה כאן? רגע. כן, אוקיי, צילמתי את זה כבר צילמתי. מה שכן, מה שאני שונא שזה לא בא בתור. מעניין אותי, אבל מה הכוכבים שיש בין לבין? הנה, אתם רואים למשל צילמתי את 2 אלה איתו, את 3 אלה, את כל 4 אלה איתו, אתם רואים כאילו כמה אני משחק איתו. קיבלתי אותו על ההתחלה, אז אני משחק איתו הרבה ואני אוהב אותו. את 2 אלה איתו. הנה, אותו כי היה לו משימה. עם הצו ועם זה אני אמרתי לכם, לא השגתי כלום, כי הם באו לי ממש מאוחר. הצו השגתי ממש אחרי הקריש והזה, אז לא היה לי כבר עולמות לצלם לו. וכאילו עולם הזה אבל השגתי את העולם הזה השגתי אתמול, והצו כבר היה לי, אבל פשוט היה לי משימה איתו. ואת הזה ממש השגתי אתמול השגתי בערב, אז לא היה לי איך לצלם. טוב, אז כאן אני אגמור את הסרטון שלי, אני שמח. אני לא אעשה הרגש כי אין לי הרבה. כן, וגם יש לי את המשחק הזה, מי שלא ראה. אני לא טוב בו, נראה לי שאני אפילו אמחוק אותו, אבל אם תאהבו שאני עושה סרטונים שלו, אני אעשה, אוקיי? גם שם אני התחלתי בדיוק באותו יום, אני דווקא אוהב את המשחקים האלה. טוב, אז יאללה ביי, מאוד שמחתי לדבר איתכם, מאוד שמחתי לעלות את הסרטון הראשון שלי, ואני סופר מתרגש, תאמינו לי, אתם תמיד תשמעו אותי, ואם תגידו לי, אני מדבר כאילו יותר מדי, אני אעדיף לקצר, ולא יודע, בסרטון הבא אני אקצר יותר. טוב ביי, סרטון הבא עולה מחר.